אנחנו התחלנו את טייק 2. אנחנו בסוף סמסטר א', עכשיו זה חופשת סמסטר. יש לי פה פרויקט של עיצוב פנים שאני עושה עכשיו. אני לוקחת את הקיר הזה בעצם ועושה עליו דוגמה. טוב, אז עברו 5 שעות מאז העדכון האחרון שלי. זה המצב כרגע. עכשיו אנחנו בשלב השכבה הראשונה. סיימנו! גולולולולו, גולולולולו, גולולולולו. אמא, אמא, שפיץ! והיא גם יצירתית וגם יש לה כוח. אתם מוכנים? יאללה. מוכנה? כן. יש. כאן יש ספוט ואיזה שתי ספוטים של תאורה.